אבל הוא היה בבירקנאו. גם כן יש לי סיפור ממנו. אז אוקיי. אז אני אומרת ללאון, אני נוסעת לחפש משפחה, והוא מאוד אהב אותי. בתנאי אחת, אם אני אסע לפולניה, ואני אחזור, ואני לא אמצא מה שאני רוצה למצוא, אז אני אתחתן איתך. אני יצאתי ממחנה, מטירקיים, עם כמה שיניים, לא הרבה. שלא היה אוכל, לא היה כלום, אז שיניים, איפה נגעתי? אז זה נפל. אבל היה אני לא יודעת מה שקרה. אני התנפחתי כל כך בפנים, וככה הכרתי אבא. מה זה כאבים היו לי? הסרולק, סקוט של הסרט, יודעת מי זה סרולק? את זוכרת? בטח שאני זוכרת, כן. איתו אני הייתי יחד במחנה. באיזה מחנה? טירקיים. ויחד, גם כן בתו המחנה, הייתי עם אח של אבא. עם שמולק. וגם כן עם גיסה שלי, אווה, כשהוא התחתן שמולק עם אווה. ואווה באה מהונגריה. כן. אז סרולק היה מילוץ' ואבא מילוץ', והם הכירו אחד לשני. אז אבא שואל, סרולק, אולי אתה תגיד לי, הבחורה הכי יפה מה שיש בטירקיים. זאת אומרת, בוא אני אקח אותך. והוא הביא אותו אליי. אני ככה עם פנים, נפוח. ואני לא יודעת מה בן אדם הזה רוצה. ובילי הולך אחרי. והוא שואל מה אתם רוצים ממנה. היא יכולה. אני לא הבינו משהו. בסדר. העיקר הלכתי לסטינג, וסטינג עשתה לי טיפול בשיניים. הפיקות ירדה, ואני מרגישה בסדר, אז אני אומרת שאני נוסעת לפולניה. אז אמא אומרת, אמרתי לו, יש כאן בילי ומריה והם יטפלו בך. אמא הייתה בסדר. היה בחורה אחת, אני הכרתי אותה, לא חברה. וילמה פנטר. וילמה פנטר אז כבר דיברה 6 שפות. אני ניגשת לווילמה פנטר, אני אומרת לה, וילמה, אמרת לי פעם שיש לך אבא בפולניה, בקרקאו, והוא נוצריה אחת, הוא היה עורך דין, והיא שמעה כשהוא נשאר אצל נוצריה. אז היא אמרה, מה את רוצה מאבא שלי? אמרתי, מאבא שלך אני לא רוצה. מה שאני רוצה זה ממך. את רוצה לנסוע לפולניה למצוא אבא שלך? אז היא אמרה, כן. איך? אמרתי, איך? אני עוד לא יודעת. אין רכבות, אין תחבורה, הכל בומברדיר, הכל גרוזים. אמרתי, תסמכי אליי. אני נסעתי למינדלהיים. שם היה אבטלון מאמריקאי. את מי נסעת לחפש? אבא שלך. את מי את? אני כל המשפחה. אני לא ידעתי איפה אבא, לא ידעתי איפה מאיה, לא ידעתי כלום. מי ידע? מי ראה אותם? אני מגיעה למינדלהיים ואני אומרת לאמריקאי, כשאני רוצה לנסוע לעיר אחר, כאן בגרמניה, אבל אני צריכה אוסווייס כשיתנו לי לעבור ממקום למקום. הוא הסתכל עליי, הוא כנראה, הוא הבין מה שאני רוצה, הוא נתן לי אוסווייס לכל מקום. שאני חופשייה, אני יכולה לנסוע. חזרתי בחזרה. לי היה את זה, לווילמה לא היה את זה, אבל בכל אופן. כבר אף אחד לא הסתכל ככה. ואנחנו רוצים לנסוע לפולניה. לא היה...
תמשיכי. את רוצה קצת לשתות? ג'ופ. נו. לא היה עם מה לנסוע. אז טרמפים. מגיעים לגבול אחת, יש כבר רכבת. עם קרון אחת. נכנסים שמה, וילמה רוצה לקרקו, ואני רוצה לסקרג'סקו, לראות את המשפחה. מריה, מה לי היה? היה לי שמלה אחת, סבון, בלי כסף כמובן, סבון, נעליים, ומברשת שיניים, זה מה שהיה לי. וכזה מזוודה קטנה. לווילמה לא היה כלום. מגיעים לפולניה, אני לא יודעת באיזה שום צורה. והיא אומרת בקרקאו, והיא יורדת, לא ראיתי אותה יותר, אחר כך בגרמניה ראיתי אותה. והיא, כנראה היא מצאה את אבא שלה, אצל פולניה הזאת. ואני ממשיכה לסקרג'סקו. קודם כל, אני ברכבת לסקרג'סקו. זה ב-45 או אחרי? 45. זה היה אפריל, שחרור. זה היה בשנה 45, אולי במאי או ביוני. חודשיים אחרי מלחמה, תכף אחרי מלחמה, תכף אחרי שחרור. אחריי יושבת בחורה אחת עם צמות עד כאן. אני מסתכלת אליה והיא מסתכלת אליי. שמצ'ה, היא נפלה. עם הנשיקות. ואני מסתכלת ואני אומרת, קוראים לך בואטקה? אז היא אמרה, מיניה בטח, בואטקה. הלכנו יחד בתוך הכיתה, והיא הכירה אותי. אני גם כן הכרתי אותה, אבל מיניה, לאן את? לא יהודיה. לא, אמרתי לך, אני בתוך הכיתה שלי לא היה אב יהודיה. לבית ספר אולי 4 יהודים היו. אולי 4. לאן את נוסעת? לאן את נוסעת? אמרתי לסקרג'סקו לחפש מי. שלא תעיזי. יש שם פרטיזנים שקוראים להם אקה. אקה בפולנית. והם הורגים יהודים. הם הורגים פולנים שעזרו ליהודים, ואת לא יודעת מה שיכול לקרוא לך. את יצאת ממחנה. יכול להיות שירגו אותך, בשביל מה את נוסעת? אמרתי, בסדר, באת. לא היה מסכנה כלום איתה, לא יכלה לתת לי כלום. אבל איפה שאני הייתי, אז רק ביקשתי לחם במים. וזהו, ועם זה הייתי חי. אז שוב לרכבת, איפה אני אסע? אני אסע לצ'נסטוקה. כשאני שמעתי שרחל, החברה שלי, נמצאת בצ'נסטוקה, שהיא לא הלכה בגרמניה. החבר שלה הוציא אותה מהמחנה, והוא כיבד אותה בצ'נסטוקה. בצ'נסטוקה הוא נולד, והיה לו משפחה שם. ככה, ידעתי כשהיא בצ'נסטוקה. הלכתי שם, היה מקום כמו בית הכנסת.